שלום חברים, עכשיו אנחנו מכינים פרלינים משוקולד, מתכון להכנת פרלינים, נשים שתי חבילות שוקולד, נשים על הגז, נשים בתבניות כאלו אם יש לכם. אתה מבין? ועכשיו אנחנו מכינים פרלינים. אתה מביא להראות להם במצלמה את התבניות? ובואו תראו איך זה יצא. זה חיים שלי, זה. לסובב שמאלה. ללחוץ עליו, למטה, לסובב שמאלה. לסובב אותו שמאלה, לסובב את הכפתור שמאלה, ולחץ. ללחוץ, להמשיך ללחוץ. עד שהאש מתייצבת, אתה רואה? תנסה לעזוב. יופי, עכשיו אתה מניח את הסיר, לא, את הסיר של המים. למה? כי זה נקרא בן מרי, ושמים סיר בתוך סיר. לאט. בזהירות. זה רותח האש. בזהירות, תניח בזהירות. יש כחולה? כן? ראית מה זה? תניח את הסיר בעדינות על האש. עכשיו את זה אתה מניח בעדינות בתוך זה. עכשיו אתה יכול להמשיך להסביר אם אתה רוצה. נתראה בסרטון הבא ונראה לכם איך זה יוצא שזה יהיה מוכן.